כל שנה אותו דבר, זה מדהים ומוזר, איך לזכור את השמות של כל התלמידים. נוסחתן על הקליטה, זו שליטה בכיתה. לכו תזהו אתם את כל הפרצופים. למה אין להם צמידים, תגים שם של עובדים? לא מספיק שהם באים עם אותה חולצה. יש את זו שישנה, לילה טוב נשמה. יש את הג'ינג'י שתמיד מגיע באיחור. זאת קלמר 8 תאים, יש גם זוג ספורטאים. ילד סלביץ' טונה, צלצול עכשיו נסו לזכור את נכורה אלותם, אושרת, שירה בן, שירה בת, אלמוסטה ואריאל ונועם ויבב. שכבת על אלמוג אגם, איזה ברוך כמה ים. מחליפים מקום, נמחק קליטה של זיכרון. דור ודורי דוריאן, אוריה, נריה, אלי, אליה, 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 לי ואלין. מאי ויולי, אלה לי, הללי, אוי ולי. ראיתי ואמיתי, מימי ימי. אין למוח עוד כוחות, המורות פה בוכות. אין מצב לזכור שמות ולחבר פנים. זיו זיבין, זיוון, סיוון, בן שרוי בחשבן. רק התחלנו עוד חגים, הכל מההתחלה. דורון, דורין, די כבר. כמה אפשר לזכור? גלי, רלי. נו בסדר, מי עוד פה? אמרי, עומרי, אותו דבר.